חדשות ספורט יום רביעי 22 בפברואר, ליברפול הפסידה 2-5 לריאל מדריד בשמינית גמר ליגת אלופות משחק גומלין או יהיו, ליברפול כבר הובילה במשחק הזה 2-0. משערים של נוניס ומוחמד סאלח אבל ריאל מדריד הפכה את התוצאה בחמישה שערים ונצחה בחוץ 5-2, כבשו לריאל מדריד ויניוס ג'ונג'ר צמד, מיליטאו וכרים בנזמה צמד, אתמול בשמינית גמר ליגת אלופות משחק נוסף פרנקפורט הפסידה 0 2 לנפולי משחק גומלין אודיה, היום לבצ'יק מול מנצ'סטר סיטי בשמינית מול ליגת עופות, 10 בערב שידור ספורט 5 ואייקס מול פורטו. אתמול בליגה הלאומית במשחקים שנדחו מהסופה, מהסערה, מהמחזור ה-23, הפועל פתח תקווה ניצחה 3 0 את נוף הגליל. עפולה וטבריה נפרדו בתיקו 2 2, וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית. הפועל פתח תקווה, ראשונה 53 נקודות. במקום השני, מכבי פתח תקווה 48 נקודות ומו משחק חסר. במקום השלישי, טבריה 45 נקודות. במקום הרביעי, אום אל-פחם 44 נקודות ומשחק חסר. המשחק החסר יהיה בתאריך 9 במרץ, אום אל-פחם מול מכבי פתח תקווה. מחר בכדורסל באיורוליג מכבי תל אביב מול באייר מינכן, נתקן ספורט יתרות.